טוב, אז אני באמת רוצה לשתף אתכם במשהו שקרה לי אחרי שהעליתי את הפוסט הערב על ט"ו באב. לא אחרי הרבה זמן התקשרה אליי אישה שהרגישה שהיא חייבת לדבר. רחלי, כמה דקות אני בעצמי מתארגנת ליציאה, היא אומרת לי. אוקיי. תקשיבי, אני בדיוק מתארגנת, אני פשוט מרגישה שאני לא יכולה להתעלם מזה יותר. מבחוץ הכל נראה בסדר. באמת, אנחנו זוג כבר שנים, אנחנו מתפקדים, יש חיים, יש שגרה, אפילו אנשים מבחוץ בטוחים שהכל בסדר. אבל מבפנים אני מרגישה שמשהו חסר לי. ואני שואלת אותה, מה את מרגישה שחסר? אז היא באמת אומרת, אני מרגישה שאין שם באמת מפגש, שאין את המקום שאני באמת מרגישה שרואים אותי. כאילו אנחנו ביחד, אבל משהו בפנים נשאר לבד. זה מפחיד אותי להגיד את זה, כי לכאורה אין לי סיבה להתלונן. אבל אני יודעת שמשהו צריך להשתנות. ואני שואלת אותה, מה גורם לך דווקא עכשיו לעצור, להקשיב לתחושה הזאת? היא כמובן עונה, אני חושבת שהפוסט נגע בי, הוא גרם לי להבין שאולי אני לא אמורה רק להמשיך כרגיל באוטומט ולהגיד לעצמי, אוקיי, ככה זה החיים שלנו. ואולי הגיע הזמן לבדוק מה אני באמת רוצה, מה אני צריכה כדי להרגיש באמת חיות בתוך הקשר. ואני באמת אומרת, זה בדיוק